מה המצב מוצ'אצ'וס? רוצה לשתף אתכם במשהו. לפני הרבה שנים כתבתי שיר והחלטתי שאני לא מבטר על השיר הזה, והשיר הזה הלך איתי בדרכים והלך והלך. זה היה שיר שכתבתי אחרי 15 שנה על לפני 15 שנה, ומאז עברו עוד 10 שנים. זה ככה, זה 25 שנה, כלומר בוא נאמר שזה שיר שמדבר על לפני 25 שנה, לפני 10 שנים הוא נכתב, ועכשיו אני הגעתי למצב שאני יכול להפיק אותו. אז אני רוצה להראות לכם. א', זה אומר, אל תוותרו על החלומות שלכם. ויש דברים שצריך להוציא. לא משנה כמה זה אני אקח להם. מה שנקרא, keep on going, never stop, you know? תמשיכו ללכת, תמשיכו ללכת, תמשיכו ללכת, אל תעצרו. בסוף הגיע המומנט, הרגע שהשיר הזה צריך לצאת. עכשיו, זה השיר. אני לא יודע, ניגנתי אותו עם הרבה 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 אנשים יקרים. ניגנתי אותו, מה עשיתי פה? ניגנתי אותו עם באמת עם הרבה חברים. בואו נראה מה יש לנו פה. רק רגע. שנייה. נשים פה את זה. מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים את זה. אנחנו רוצים את זה. אנחנו רוצים את זה. אוקיי. בואו נראה. אוקיי. לא שהיום אני מבין יותר. גנבה את דעתי והזמן עבר, והזמן עבר, אוי והזמן עבר, אוי והזמן עבר. הלכתי לדרכי, האמנתי הכל יכול להיות, כן פגשתי בדרכי לאט לאט נהייתי עייף. על אליי, מה שנקרא, אז אם אתם אוהבים רוק אנד רול, גיטרות חשמליות, קצב רוק בסיסי וסיפור טוב, אז לשיר הזה יש מה להציע לכם. הרימון התפוצץ. אוי. Oh yeah.